באיפור בחמש דקות ישנן חמש נקודות שצריך לזכור. חמש דקות, חמש נקודות, ראשית, highlight, נקודות אור. נקודות אור אנחנו נניח עם מייקאפ או קונסילר מתחת לשפתיים, מתחת לעיניים, נפזר בעדינות מייקאפ בכל הפנים, קונסילר בשקעים של העיניים, לפזר את זה. צללית בהירה, עצמית העיניים, מפזר אותה ממש מעל האפאף כנקודת אור. את אותה צללית ניתן גם לפזר על עצם הלחי כדי ליצור אשליה של עצם לחי גבוהה יותר. אנחנו ניתן החזר אור, ניצור אשליה של עצם לחי גבוהה יותר. הצללות, אנחנו נשתמש בסומק כהה להדגשת השקע בין עצמות הלחי כדי ליצור עומק. עם אותו סומק אנחנו ניתן פה על עצם האפאף גם כן את העומק שלנו. סומק כשמו כן הומו, אנחנו מסמיקות בוורוד, אנחנו לא מסמיקות לא בחום ולא בכתום, סומק הוא וורוד. את הסומק אנחנו נשים על התפוחים. איפה זה התפוחים? אם אלינה תיתן חיוך, אנחנו נראה שפה יש לה בשרניות. ואת הסומק אנחנו מפזרים ממש על התפוחים, עם איזון לכיוון ההצללה. ניתן גם טאץ' של סומק על האפאף כדי לאזן את הצבעים ולטשטש את ההצללה. אם אנחנו חשוב לנו להתאפר בחמש דקות, אז מאוד מאוד חשוב שהמסקרה תהיה איכותית, מסקרה איכותית, מסקרה שמעריכה ריסים ומתגיש מהר למידה בפני מים. אם יש לך שפתיים שופעות, את יכולה להשתמש במחלה היה, את יכולה להשתמש בכל גלוס, שפתיים טיפה יותר דקות. חמש דקות, חמש פעולות, נראית 10.